הראשון שחוזר להזדהות עם, עם החיים, עם הדברים שקורים מסביב. כאילו אחרי החוויה יש כזה לפעמים הרגשה שאני לא צריך פה כלום, שאני לא רוצה פה כלום, שאין לי למה לשאוף בעולם הזה. אבל יש גם כאילו יחד עם זה איזושהי הרגשה של התכווצות בגוף ושמלווה עם... כאילו יש גם הרבה התנגדות לעולם ולדברים שכאילו יכול נראים בו. אז יש גם כאילו רג'קשן שהוא לפעמים בא ממקום של גם כעס ולבון על העולם. אוקיי. לפעמים כאילו יש ספקות והרגשה שזה בא לנו מקום באשר מספיק לו, שזה כאילו אני עדיין עושה כאילו עושה דווקא לפעמים שאני כאילו אני אחווה את עצמי, אני לא רוצה פה כלום, אבל יש גם כאילו כעס, יש אז אני לפעמים מתלבט עם ללכת ולעשות כאילו דברים שהם בתופעת עולם, כאילו שלפעמים זה אני שוכח את עצמי בגלל זה, אבל לפעמים זה דווקא כן תומך בחוויה שלי של עצמי, כי אני כאילו עושה צעד לעבר דברים שאני באיזשהו מקום מפחד מהם או מתנגד להם, ואחרי זה אני דווקא מרגיש מזה כאילו סיפוק ואני יכול לנוח בתוך עצמי אחרי שאני דווקא מסתעב, כאילו עושה צעדים כלפי העולם. אז לפעמים יש התפתחות. מה לעשות? אז אני אענה אחרת מהשאלה. זה מה שעולה בתוכי. זה ככל שתתמקד ב... במרווח שנמצא, גם עכשיו, תחש את עצמך, משהו שקט. ברקע. אוקיי, בוא תשאל, תזוז, תשאר עם האט, תמקד תשומת הלב על הרקע הזה. ככל שתחוש את הרקע הזה, הרקע הזה גם כמו ישפך לכל החלל, ימלא את הכל. ברגע שמחשבות מופיעות, הראשונה שהופיעה זה המחשבה אני, שהיא חושבת ומאמינה שהיא זאת שחושבת את שאר המחשבות, ועכשיו היא נצמדת לרעיונות מסוימים שהיא רוצה ונמנעת ממחשבות אחרות שהיא לא רוצה. כן? אז היא רק במערכת יחסים עם עולם של מחשבות, לא עם האובייקטים של העולם. למרות שדרך חמשת החושים נכנסים רשמים, והמחשבה מקטלגת את הרישום, נותנת לו שם, זה יכול להיות אדם, כיסא, שולחן, ואז או שהיא רוצה משהו מזה, או שהיא רוצה להימנע מזה, או שבעצם העיניים או החושים תופסים את זה בלי לקטלג את זה. בסדר? כעס, כשהוא עולה, זה אומר, זה חייב להזדכך, חייב להתנקות. זה יכול להתנקות בשני מצבים. אחד, שתמשיך לחקור את זה שכועס, מי זה בכלל, האם יש ישות כזאת שכועסת,
ואתה מאפשר לאנרגיה להשתחרר בלי שם הזדהות. ברגע שקטלקת את זה כעס, יש שם הלבשה. אתה זוכר דיברנו על הלבשה? מחשבה מלבישה שם על תחושה, שזה כתוצאה מאיזה אמונה. עכשיו, אם תחליט לעזוב את העולם, זה יהיה מחשבה. אם תחליט לא לקחת פעולה, זה תהיה עוד מחשבה. אם תחליט לקחת פעולה, זה עוד מחשבה. מה שיותר חשוב זה לראות בין אם אתה לוקח פעולה או לא לוקח פעולה, זה לחקור אם המחשבה זה אתה. אם המחשבה היא אמיתית. וכשאין מחשבה, מה נמצא? זה לא כל כך משנה מה קורה בגשמי. זה תהיה אשליה שאתה יכול לבחור מה באמת קורה. כן? ואם נראה את זה בצורה הכי פשוטה, המחשבה אני לא יכולה לבחור באיזה מצב הגוף הפיזי יהיה או לא יהיה. כן, היא יכולה להתנגד במצב הקיים. זה מה שהיא עושה הכי טוב, זאת ההזדהות. היא לא רוצה את מה שקורה, רוצה משהו אחר ממה שקורה. אז עכשיו זה מה שהכי חשוב והכי מהותי בינך לבין עצמך, זה לראות מה תומך כל רגע ורגע בשבילך להמשיך לשאול שאלה. להמשיך לראות את טבע התנועה, לזהות איזה תחושה או איזה רגש בא, ולראות יותר ויותר ביום יום את המרווח שקט שלא זז ולא נע, ולאפשר לו שזה אתה בעצם למשוך את התודעה הפנימה באופן ספונטני לתוך זה, כתוצאה מחקירה לתוך עצמך. ברגע שיש מנוחה, אין תנועה. גם אז דורש מיקוד מלא, נכון? כמו עכשיו למקד את מלוא תשומת הלב, וגם אם תנועה מנטלית מופיעה, לא שהתשומת לב תיגנב ותתחיל לנוע לתוך עולם של דמיון, עולם של אשליה. אז זה לא כל כך משנה מה קורה או לא קורה, ומה שאתה חושב שאתה עושה או לא עושה. ככל שתצמד לפחות מחשבות, כמובן שיהיו פחות פעולות. שנובעות כתוצאה מרצונות. כן? אם אתה מחליט יעלו הרצונות, ואתה תהיה בקונפליקט עם זה, אתה מייצר בתוכך את אותו מנגנון שכבר נמצא, מלחמה. אם אתה בעצם מופיעים רצונות, ויש קונפליקט עם זה, אתה מייצר מלחמה. בתוכך. השאלה אם נחזור, איזה רעיון יש לך? לגבי הדרך של המחשבה חזרה להתמזג לתוך עצמך. שהתודעה צריכה להבין בדבר עצמה, שאני לא עושה בעניין הזה שום דבר. לא הבנתי, תסביר לי עוד. שהיא עושה את הדרך, לא אני.
אוקיי. כאילו שזה גם רעיון, אבל זה... לא, זה לא רעיון. כאילו זה טוב. אוקיי. זה לא רעיון. בוא תחזור רגע לתחושה עדינה. אתה חש איזו תחושה שקטה? תשאר עם עיניים כוחות. אוקיי, תחושה שקטה? ואל תעצום עיניים, אתה לא צריך לעצום עיניים, אתה יכול לחוש את עצמך גם עם עיניים כוחות. כמו ברקע. אתה רואה אם יש מחשבה עכשיו? תגיד לי כשהיא תופיע. תופיע? אוקיי, בוא תישאר. יש מהמחשבה בצורה של תחושה בגוף, כאילו... אוקיי, קטלוג? תשומת לב, מעל התחושה, אוקיי. מין כאילו תנועת שקורת. אוקיי. בוא תחכה עוד עד שמחשבה תוכל לראות אותה, כמו תמונה או איזה תנועה או איזה סיפור, מה שיופיע, שהוא מופיע. תראה עכשיו, זה לפעמים מה כל כך... אל תזוז. אתה יכול לדבר בלי לזוז. זה נע במהירות די גבוה, אז אני יותר שם לב ל... אוקיי, בוא תישאר אז. אין בעיה. תחכה, וכולם מוזמנים לזהות עד שיחושו, או סליחה, יחושו משהו שקט בתוכם, ויזהו כאשר מחשבה מופיעה. שתהיה הבדלה מובהקת בין תנועה של מחשבה לבין תחושה דממה שלא זזה, לא משתנה. הופיע? כן. אוקיי. היא נעלמה המחשבה פה? כן. היא נגעה בך? לא. השפיעה עליך? לא. המחשבה הזאת, כמו שהיא לא השפיעה ונגעה בך, כל מחשבה לא נוגעת אף פעם במי שאתה. היא מופיעה בתוך עצמך, רק היא לא משפיעה על עצמך. זה לא משנה איזה מחשבה מופיעה או לא מופיעה. רק יש לשים לב כשהיא מופיעה, לא לאפשר לה להתפתח, כי אז זה נראה שהמחשבה זה אתה. ואיבדת את התחושה של עצמך שאתה חווה עכשיו. אתה חווה את התחושה השקטה? כן. זה תנועה, אתה מדמיין את זה? כן. אתה חש את זה? כן. זה תנועה מנטלית? כן. אז זה אומר, זה שונה לגמרי מכל מחשבה שמופיעה. כן. יופי. ברגע שאתה עושה הבדלה, כל רעיון שתרים או תיקח, תחזיק עם היד, כן? כל רעיון שתצמד אליו הוא רעיון בתוך עצמך. אם תחקור אותו, התודעה תנוח בתוך עצמך. אם לא תוכל לחקור אותו, היא תתפתח ותהיה זהות שגויה, ומשם תתחיל לבדוק אותה שהיא ככה תחזור או תתמוסס לתוך עצמך. אז זה לא כל כך משנה איזה רעיון יש לך, כי הרעיון שיש לך זה לא אתה. אתה חסר רעיונות. זה לא החוויה? לא תחום. אוקיי. רק היא ברקע, היא לא נמלה הכל. זה בגלל שהיא עצומת לב לא עליה. זה הסיבה היחידה. ואז מה שקורה, למה התשומת לב לא נשארת עליה? אבל אם התשומת לב לא עליה, אז היא כאילו כביכול לא אמורה לראות בכלל. שהתשומת לב לא עליה,
יש הזדהות עם המחשבות, והמחשבות גונבות את ההצגה עכשיו, ואז בעצם, גם אם העדות נמצאת ברקע, מבחינתך אתה תנועה, לא זה שלא נע. ההבנה, זה שאתה לא נע, היא רק הבנה אינטלקטואלית באותו רגע, היא לא חווייתית, היא לא תחושתית כמו עכשיו. אתה מזהה את ההבדל? כולם מזהים את ההבדל בין השניים? אתם לא יכולים לעבוד כשהמחשבה עובדת על עצמה והיא אומרת, אני חווה את השקט כל הזמן ברקע, זה רק רעיון בתוך השקט, אין את חוויית השקט באותו רגע. זה רק סיפור שהמחשבה אוהבת יותר. כל סיפור הוא דמיוני, הוא תנוע בתוך זה, נכון? חשוב להבדיל את זה, אחרת סתם בסיפורים. והמחשבה מתה על הסיפור הזה. היא אומרת, הנה, אני כבר חווה את השקט. זה האובייקט החדש שהיא השיגה. אני עושה חקירה, אבל היא לא חודרת, כי ברובד האנרגטי זה כאילו תחושה שהכל עולה למעלה לראש, והראש כמו, כאילו יש הרבה תנועה, וזה כאילו תחושה שכזה... אז זה אומר אתה לקוד בתוך מחשבות. זה לפעמים, אבל כאילו זה כל כך עדין, זה יכול להיות אחרי כאילו חוויה כאילו של עצמי מאוד אינטנסיבית. אחרי שנייה אני קצת, אני יוצא קצת לעולם, כאילו ללכת על השוטים אפילו, או ללכת, אני חי עם הרבה אנשים, המטבח הוא משותף, אז אני יוצא מהחדר, הולך למשל למטבח, ובאיזו תנועה קטנה, הופ, אני שם לב לזה, אני רואה מה נע, אבל יש הזדהות שהיא כאילו אוטומטית, אני כאילו, זה קורה במאית שנייה, אני יודע איך לעשות עם זה באמת כלום. נכון. ואז זה עולה למעלה, וזה יכול להיות 3 או 4 כאילו שעות לפעמים, שאני פשוט כאילו זה כל כך כאילו חזק, שזה לא נותן לי לעבוד עם זה. אני משתדל, אבל הכי טוב במצבים האלה יוצא כשאני פשוט משחבר את זה, שאני לא מנסה כלום. אוקיי, אז מה שאני רואה זה בעצם כשהמחשבה מופיעה ויש הזדהות, ועכשיו יש תגובתיות, זה יהיה מדויק? כן, יש תגובתיות לתחושה הזאת בגוף. אוקיי. עכשיו... יכול מאוד להיות שיש בתוכך רעיון שזה לא אמור להיות. שהשקט אמור להישאר. יופי, עכשיו יש לעבוד עם זה. תראו, אתם לא יכולים לעבוד עם מה שאין, אתם יכולים לעבוד רק עם מה שמופיע באותו רגע. אם הוא הופיע, זה אומר, זה טלפון, התקשר אליי מישהו, הוא לא יפסיק לצלצל עד שאני אענה לו. זאת אומרת, אם זה עולה, עכשיו יש לי לעבוד עם מה שעולה, לא עם מה שכבר החוויה הישירה לא נמצאת. כי בעצם המחשבה לקחה את העבודה פנימה, אותו מנגנון של נמשך להנאה, נמנע מכאב, עכשיו משחק פה. נכון, השלווה היא כאילו אובייקט שאני רוצה לעזור. וזה לא דבר טוב. ואני בא ומזמין אותך, לא, זה הדבר הכי נפלא בשבילך להסתכל עליו. זה הדבר, זה המתנה בשבילך לראות איזה מחשבות עולות. האם המחשבות האלה אמיתיות? איזה רגשות זה יוצר? איזה תחושות? ולהתבונן על זה. זה לוקח, זה סוחף אותך, תעצור רגע. כמה דקות. ממש תסתכל, בלי שום רעיון, מה אתה אמור לחוות או לא לחוות? בלי שום רעיון איזה מחשבות אמורות להופיע או לא אמורות להופיע, ובלי שום רעיון שהעצמי צריך לגלות את עצמו. כן?
ואם זה שליליות, כלי שהוא ממש אפקטיבי לשליליות זה הצהרה ושאלה. רק איך ההצהרה? לבוא ישר, זה כמו לבוא למקום שהכי אני לא רוצה לחשוב, אותו להציע. הכל עולה לראש, האם זאת האמת? אני חווה שליליות, האם זאת האמת? השליליות זה דבר רע, האם זאת האמת? אני לא אמור לחוות את מה שאני חווה עכשיו. בלי לענות. האם זאת האמת? בלי לענות. אני לא אמור לפגוש את המחשבות האלה, האם זאת האמת? עולה תשובה ישר. אז בהתחלה, לפני ש... עכשיו זה גם קצת קרה, יש את הנשאר, זה לא כל כך כיף חזק. זה כזה... מצב שזה בתגובה להכל, ככה. אוקיי. אז בוא נעשה משחק לרגע, בשביל שכולם יפנימו את זה. אז אתה תביא הצהרה ושאלה ואני הצהרה ושאלה. אתה הצהרה ושאלה, אני הצהרה ושאלה. כל השליליות. אני בתגובה על הכל, האם זאת האמת. תוכה. אתה לא צריך אפילו להתעסק כל הצהרה. אני צריך להשתלט על האם זאת האמת. משהו משפיע על האם זאת האמת. אני לא חווה את עצמי האם זאת האמת. אני צריך לחוות את עצמי כשאני לא האם זאת האמת. אני חי האם זאת האמת. מחשבות זה אני האם זאת האמת. אני צורה האם זאת האמת. יש מחשבות אמיתיות האם זאת האמת. אני חווה חוויה לא נעימה, אם זאת האמת. חוויה לא נעימה משפיעה על זה שלא נע, האם זאת האמת. אני זה שלא נע, האם זאת האמת. מה החוויה שלך? מי אתה כרגע? מחשבה או זה שלא נע? זה שלא נע. אז אין לך מה להביא הצהרה כזאת ולשאול שאלה. כי זה סתם עוד מחשבה. שהיא לא רלוונטי לחוויה שאתה לא יכול להכחיש. תשימו לב, אין טעם לבוא, למרות שהכל הולך. רק אני מעוניין לחדד את זה. כן, אני אפילו לא שמתי לב לדברים שדיברתי. אוקיי. ואז לבוא בהיר התרגול. הצהרה ושאלה, הצהרה ושאלה, הצהרה ושאלה. בכזאת אינטנסיביות, בלי דרכים. כן. למה זה מנקה את השליליות? כן, ועושים להוסיף משהו כזה. כן, אם יש משהו, הרבה לכלוך, גריז, חול, זה, יש להביא משהו שיזיז את זה. משהו שהוא יותר אפקטיבי. אחרת זה... ואין לא מעניין אותי תשובה. מה שמעניין אותי, שתכניס את התודעה לפעולה. הצהרה ושאלה, הצהרה ושאלה, הצהרה ולשאלה. מה אתה בונה? אתה ממקד אותה עכשיו. אתה לא נותן לה עכשיו...